היי, כאן תום ואור. אם אתם לא רוצים לפספס את השטויות שלנו, תלחצו על האייקון של קרמבו שעומד על גולה. זה פעמון, יא טיפש. ותעקבו אחרינו כאן, ותקנו דברים פה. נו, תתחיל את הסרטון כבר. טוב, שטוק, הנה. לא ראיתי אתכם שם. אני כמובן משקר, לגמרי כן ראיתי אתכם שם. יש מצלמה ענקית מולי ואור צעק לי אקשן, אבל זה סתם משהו שאומרים, אז אמרתי את זה גם. היום אני הולך להקריא לכם מהספר הזה 300 אמרות מצחיקות. 300? אני חושב שבאמת יש כאן 300 אמרות, אלו אכן אמרות מצחיקות, אתם תהיו השופטים. זה משהו שאתה קורא רק אם אתה נתקעת במערה ואין לך דרך לצאת ואתה צריך לעשות משהו כדי להעביר את הזמן, וגם אז זה עינוי יותר גדול מאשר פשוט לבהות לתוך כלום. אז בואו נתחיל, חברים. כל האנשים בעולם צוחקים באותה שפה. אז כאילו כן, זה נחמד והכל, וזה מרגיש כאילו זה איזשהו מסר לשלום, אבל אז יש את הקריקטורה הכי גזענית שראיתי בחיים שלי. וואו. מה שאפשר לראות פה זה הבחור הלבן, הוא נורמלי. יש כאן קריקטורה גזענית מפרל הרבור יפני. יש כאן, הוא כדורסלן כי הוא שחור. רוצים שאתם רואים לו כדורסל קטן כי הוא שחור, אז הוא חייב להיות כדורסלן. ומקסיקנים, פונצ'ו וסומבררו, כי ככה מקסיקנים נראים, הם הולכים רק ככה, הם כולם נראים כמו ספידי גונזלס מסיבה אחת או אחרת. הנה עוד אמרה, גניקולוג הוא כמו מכונאי שמעולם לא היה לו אוטו. זה לא נכון בהרבה מובנים, ושוב, יש כאן את אחד הציורים הכי מפחידים שאי פעם ראיתי בחיים שלי. זה אישית יעשה לי סיוטים ללפחות 3 שנים. יש לו מפתח ברגים, או עם מפתח ברגים מסכנה אישה. אני חייב להגיד שהספר הזה, זה קצת מרגיש כאילו לקחו את כל האבות בעולם וכל הדודים שיש להם את הבדיחות הכי גרועות בסדר פסח, וקיבצו אותם למקום אחד ואמרו להם תכתבו את הבדיחות הכי גרועות שלכם, ואז הם כתבו את הבדיחות הכי גרועות, ואז מתוך זה הם ניפו את אלה שאיכשהו יש להם פוטנציאל קומי, ולקחו רק את הטופ של הטופ של הגרוע ביותר, ואז גם זה אמרו לא מספיק טוב, בואו נוריד את הפאנצ'ים, ואז הם חיברו הכל לתוך הדבר הזה. נראה לי ששכחת לקחת את התרופות של היום. זהו? אבל סתם משפט מדכן, אני מדמיין שני קשישים יושבים באיזה צריף ואחד אומר את זה לשני. יש פה תוכן עניינים. לפמיניסטיות בעם, זה הולך להיות טוב, עמוד 79. מה ההבדל בין בעל לכלב? 1. הכלב תמיד שמח לראות אותך. 2. כלב אפשר לאלף תוך שבוע. עכשיו, יש כאן משהו שנעשה לא בכוונה, אבל הוא מושלם. שימו לב, יש כאן אחרי כל אמרה כזו נקודות שממש נראים כמו מתי שאתה כותב למישהו בדיחה לא מצחיקה בפייסבוק והוא מגיב עם נקודות שבעצם מביעות את הבאה הזו. שוביניסטים בעם. איך גברים מגדירים נישואים? הדרך היקרה ביותר לקבל כביסה נקייה בחינם. תקרצי, אני אדאג לכל היתר. אוקיי, זה אונס. כן, זה 100% אונס, זה סתם מפחיד, סתם היה לה משהו בעין, אדוני, תרגע. למה נשים לא צריכות רישיון נהיגה? כי אין שום כביש בין המטבח לחדר השינה. אגב, לבדיחה הזו יש איור נורא יפה, אני חייב להראות אותו. זה נראה כאילו מישהו שרבט אותו בזמן רעידת אדמה. וואו, אוקיי. האם אתה מוכן לזה? יאללה, אני נולדתי מוכן בשביל זה. חייכי, זה הדבר חייכי, זה הדבר הטוב השני שאת יכולה לעשות עם השפתיים. לא. ועוד פעם, איור של מישהו שיש לו פוליו. שים לב, טיפ לכל הגברים בקהל. אני רוצה טיפ. איך גבר עוזר לאשתו בניקוי הבית? מרים את הרגליים על השולחן, שיהיה לה קל לטאטא. וואו. זה איור של מישהו שנחטף בצעירותו ונקלע בצינוק ל10 שנים, וזה הדבר הראשון שהוא צייר במחלקה הפסיכיאטרית. הנה, שימו לב שהוא משעין אותם על כלום, ובכך זה נראה כמו הרבה יותר עבודה מאשר פשוט לנקות מדי פעם את הבית שלך, יא אפס. אני יכול להפסיק? נתן לי שנה מהחיים, אני לא רוצה להמשיך. איך מצילים עורך דין מתביעה? יורים בו לפני שהוא נכנס למים. כי הוא עורך דין אז הוא תובע. איך מצילים עורך דין מתביעה? תביעה כאילו עם תף, לא עם תת. למה לראות בו? למה לראות בו? למה זה... אבל איך מצילים? מצילים אותו כאילו מתביעה אז רוצחים אותו? זה יותר טוב כאילו? זה לא עובד גם בתת וגם בתף. לא אומר באף... וגם אני קורא את זה אז זה מתחיל עם תת, כאילו. אני יכול להקריא לכם את המספר של העמודים, זה יהיה מצחיק יותר, אני לא יכול יותר. תראה מה זה, אין אפילו קרדיט. אף אחד לא כתב את הדבר הזה, אין לזה קרדיט, אין לזה כלום, אני אפילו לא יכול, אין לי על מי לצעוק, אני לא יודע מי כתב את הדבר הזה. לפני שאתה פותח את הפה, תוודא שמה שאתה הולך להגיד שווה יותר משתיקתך. אם הוא לא לוקח את העצה הזו, כל הספר הזו עלה נכתב, כן? אני הולך להקריא לך רנדומלי, אתה תגיד לי סטופ, אתה תגיד לי סטופ. סטופ.
הוקי זהו ספורט ללבנים, וואו. אתה יודע לאן זה הולך, כן? הוקי הוא ספורט ללבנים, כדורסל הוא ספורט לכושים, גולף הוא ספורט ללבנים שלבושים כמו סרסורים כושים. טוב, די, אני לא יכול יותר, די, אפשר להפסיק? אתה יודע מה? בוא נחזור לחבר ישן. בוא נחזור לחבר ישן, בוא נחזור לאולד פליים, לאקס המיתולוגי. חברים, דידי מנוסי חזר! דידי מנוסי, אם אתם לא זוכרים, לפני שנתיים בערך עשינו סרטון שלם שבו הקדשנו אותו להגיגים וההלצות שלו. אני חייב להגיד שאחרי שקראתי את זה, פתאום אני מעריך את האמן הזה הרבה יותר. הוא גאון, הוא בן אדם מדהים, וכל בדיחה פה היא זהב. אני הולך להקריא לכם כבונוס את הבדיחה האהובה עליי של דידי מנוסי. שימו לב, זו הבדיחה הכי נוראית אי פעם. מוכנים? יש. שאלה, איך מגדירים בתולה במקסיקו? תשובה, נערה בת 15 שרצה יותר מהר מאבא שלה. וואו. אתם תבינו כמה שכבות של גועל נפש והומור נוראי יש כאן, אוקיי? שאלה, איך מגדירים בתולה במקסיקו? קודם כל, מקסיקו. בשביל שאתה יודע שזה הולך למקום גזעני נגד מקסיקנים, זה דבר ראשון. התשובה היא נערה בת 15, אוקיי? שזה אומר שכל המקסיקנים, לא רק שהם אנסים, גם פדופילים, שרצה יותר מהר מאבא שלה, אז לא רק שהוא מקסיקני אנס פדופיל, הוא גם אונס את הבת שלו, אז יש גם גילוי עריות במיקס. אין ספק שזה הסלט המגעיל ביותר שמישהו אי פעם יכל לאכול. אוח, דידי מנוסי, אוח, לא אכזבת. איזה גאון, תבין, אם אני אחבק אותו תוכלו לראות את הגב שלו, זה כאילו אני אחבק אותו באמת. אז חברים, תודה רבה לכם, בואו נסיים פה, כל עוד יש לי את הרצון הדק להמשיך לחיות ולא להתאבד. אני הולך להקיא. תודה רבה.